זה הכלוב באשדוד, נשים רשת, הנה הדניסים, פה הצינור של המשאבה שנכנס למים, זה המשאבה. סגרת את הברז! פתחת את הברז, משהו! זה המשאבה עם הצינור. הצינור הולך למעלה לרציף עד למשאית, שם יש מפריד מים לתוך דולבים עם קרח. ונחזור עוד פעם ונראה את החבר'ה פה מרימים רשת עם המשאבה. יש פה מנוף שמרים את הצינור של המשאבה. בואו נראה איך הם מרימים רשת הגיבורים. הפקקים שוקעים. בכוונה אתם משחררים? איזה יופי, תסתכלו את הדניסים. כמה עוד צריך? עוד 4 טון? צריך לזכור, לבוא להם לחבור כזה. אמרת את זה